אנחנו בעוד סרטון של חבילה חדשה שעשו עליה הנחות, אז יוטיוב חברים, למה לא נקנה? אז אתם לא מאמינים מה קרה. הקלף הזה נהרס, אוקיי? אז יאללה, כמו שאנחנו מכירים, 4, אחורה, 1, 2, 3, 4, מעבירים לפה, מה יש לנו פה? No way! חבר'ה, למרות שיש לי אותו כבר. זה והקלף הבא, פוש יחסית חמוד. סליחה על הרעשים שיש פה, סליחה על הרעשים, פשוט אני אצל דודה שלי. No way! איזה קלף נדיר, מטורף ושליפה. פוש כבר יצא לי. בוא נמשיך. יש הקלף שנהרס. איזה מגניב, זה כזה זוהר. יש לי מלא כאלה. יש לי כזה. No way. אז קיצור, הקלפים שלנו להיום, ואנחנו בעצם נתראה בסרטון הבא.